החלפת עוברים, ואמרו שקרתה תקלה בבית חולים אחד, והחזירו ביצית מופרית של זוג אחר. כלומר, לפעמים האמא לא מצליחה להיכנס להיריון וכולו, לוקחים ביצית, לוקחים את הזרע של האבא, מכניסים את הזרע בביצית, עושים הפריה באיזה שופרת, ואחרי זמן מה, מכניסים לאמא. יש לה רחם תקין. והחזירו, אז יש הרבה כאלה ביצים מופרות, וטעו. והחזירו לאמא ביצית לא שלה. איך יודעים? עשו בדיקות DNA. ראו שה-DNA של התינוק זה לא ה-DNA שלה. אז זה עכשיו שערוריה גדולה מאוד. לא יודע למה, זה לא הפעם הראשונה שזה קורה. פעם קרה באמריקה, בלי DNA גילו את זה, כי האבא והאימא היו לבנים, והתינוק היה שחור, וכן הלאה. אבל השאלה העקרונית שמעניינת אותנו היא, מי האימא היוצרת את הביצים או היולדת את התינוק? התורמת או הפונדקאית? מי האימא? זו שאלה ידועה לגבי פונדקאות. האימא אין לה ביצים, אישה אחרת תורמת לה ביצית. מי האימא? התורמת או הפונדקאית? או אימא יש לה ביצית, אבל היא לא יכולה לגדל. לוקחים את הביצית שלה, שמים באישה אחרת, היא הפונדקאית, בהתנדבות או תמורת כסף. 75,000, לא זוכר אם זה שקל או דולר. אז מי האימא? התורמת או הפונדקאית? מה אין נפקא מינה? העיקר שיש לה ילד. נכון, יש לה ילד. נפקא מינה, נישואין. התינוק שנולד, הוא אסור להתחתן עם אחותו. אחותו מצד הפונדקאית או אחותו מצד התורמת? נפקא מינה. נפקא מינה, עוד נפקא מינה. מחלוקת גדולה בין הפוסקים. כבר זמן רב. הנפקא מינה, הפונדקאית גויה, והאימא יהודיה. היא תרמה ביצה לגויה, יש הרבה היום. נולד תינוק, בבקשה קחי, תודה רבה. התינוק גוי או יהודי? הוא צריך גיור או לא? או הפוך, הגויה תרמה ביצית לאמא היהודייה, ברוך השם נולד תינוק, הוא יהודי או גוי? זה נפקא מינה
יותר חריפה מלהתחתן עם אחותו. שזה נדיר. מחלוקת גדולה בין הפוסקים כבר הרבה זמן, עשרות שנים. אלה אומרים ככה, אלה אומרים ככה, אלה אומרים ככה ואומרים ככה. כלומר, פעם אמרו ככה, אחר כך לאור הוכחות שלהם אמרו הפוך, אחר כך אמרו ככה, יש גדולי ישראל שיש ויכוחים, הם אמרו ככה, הם לא אמרו ככה, שינה דעתו, כן, לא, לא נקט עמדה. בסדר. עיין קטלוג בתחומין, הרבה מאמרים יש על זה. עיין בספר פועה על הריון, ועוד הרבה מקומות. הוכחות שהאימא התורמת, היוצרת, היא האימא. ידוע, נדע למד א' עמוד א', שלושה שותפים יש לאדם. הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. אביו נותן את הלובן, אמו את האודם, והקדוש ברוך הוא את הנשמה. אל תשאלי אותי מה זה לובן, מה זה אודם, אלא עיקר, העובר הוא בנוי מההורים. ההורים הם בפנים, ולכן זה לא משנה, זה לא ההיריון שקובע את תכונות הילד. ולגבי דברים מאוד משניים, נכון. האמא שיכורה, אז העובר יש לו מחלת כבד. ברור, כי דרך הדם, אלכוהול זורם. או כל תינוק יש לו טעם אחר. אוהב את זה לאכול, אוהב את זה. זה בגלל האמא שאוכלת, ודרך הדם אוהב. וזה דברים משניים. רואים, יש תורמת, יש פונדקאית. התינוק הוא דומה לתורמת ולא לפונדקאית. בשביל זה אני לא צריך ללמוד, לדעת שיש גנים ולא גנים. עובדה. אני גם לא צריך לדעת שהאבא תורם. עובדה. שניהם תורמים. והמלאך, ששמו לילה, דומה, מביא את הטיפה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר, יהיה גיבור, יהיה חדש, יהיה חכם, יהיה טיפש, יהיה עשיר, יהיה עני. וכן אתה רואה שהאופי מוטבע כבר ברגע הראשון, מה שנקרא הפקידה, מה שהם פקד את שרה פקד. הוכחה בית, שכחנו לומר, האם אבא הוא אבא? בוודאי, למה? הוא לא היה בהיריון. הוא נתן טיפה מיקרוסקופית. אז מה, איך הוא פתאום אבא? זאת אומרת, אם אתה טוען שאת תורמת, היא לא אמא, אז האבא הוא לא אבא. והוא כן אבא. לא צריך להיות קיצוני. כמו אריסטו שטוען שרק האבא הוא אבא. האמא היא רק סתם כזה אמבטיה ומבשלים בפני. יש שבטים פרימיטיביים שחושבים שרק האמא אמא, אין אבא. הם לא יודעים לספור עד 9 חודשים. כלומר, אבא ואמא הם יחד, ונולד תינוק, הם לא מצליחים לקשר, כי לספור 9 חודשים, צריך לדעת הרבה מתמטיקה. הם יודעים לספור 1, 2, 3, הרבה. הוכחה ב', שאל
אנטונינוס את הרבי. ממתי נכנסת הנשמה? משעת פקידה? כלומר, השנייה הראשונה? או משעת יצירת הוולד? שכבר יש לו קצת צורה של ולד. מסקנה משעת פקידה. זאת אומרת, יש לו נשמה ברגע הראשון, ולא אחרי התפתחות מסוימת, 40 יום וכולו. אז אתה רואה שזה ההורים, שהאימא התורמת, היא האימא. מה יהיה דין? כהן שנעשה גרושה בהיריון. הוא נולד ילד. הוא חלל או לא חלל? כי הוא התחתן עם גרושה. אסור להתחתן עם גרושה. אם אתה אומר שהאימא זה התורמת, הוא התחתן עם גרושה, אז הילד חלל. אבל אם אתה אומר שהאימא זה התורמת, כשהוא התחתן איתה, כשהוא התחתן איתה, העובר עוד לא, אם הוא כבר היה, הוא כבר היה שלה, חללה. אבל הלכה שהוא לא חלל. כלומר, אני הולך על פי רגע היצירה. ואז זה לא שייך לענייננו. כבר היה פה. לא רגע הלידה קובע, אלא הרגע הזה. מה הדין? אישה בהיריון עם תאומים שהתגיירה. התאומים, מותר להם להתחתן יחד? התאומים, יש בייבום וחליצה, שני תאומים. זה תלוי. מה שקובע זה הלידה. אז הם נולדו אחים, יש ייבום וחליצה. אם מה שקובע זה הפקידה, בזמן הפקידה, הם הגויו גויים. גויים. אח ואח. שני אחים גויים שיתגיירו. אין ייבום וחליצה. יש בכלל שאלה. מעוברת שמתגיירת. הילד גוי, יהודי או גר? גר. כלומר, כשהיא טבלה, הוא טבל יחד איתה בפנים. אבל יש חציצה, זה לא חציצה. זה חלק מן העסק. אם כן, כיוון שהוא מעוברת, שהתגיירה עם תאומים, אין ייבום וחליצה, אתה רואה שמה שקובע זה האימא היוצרת. אבל מצד שני, נוהג דין אשת אח. אסור להתחתן עם אשת אח, חוץ מייבום. אז זה מצב ביניים. מה שאסור לו, שני התאומים, תאום התחתן, מת, אשתו, אלמנה, אסור לו להתחתן. אז הוא כן אחיו. מסובך. הוכחות הפוכות. רק הקדוש ברוך הוא ריחם על רחל, היה צריך להיוולד לה. מלאה, היה צריך להיוולד לבן, נולד בת.
ידוע. כי צריך 12 שבטים. ואם יהיה לה שבעה, רחל, רק בן אחד. אומר תרגום יונתן, וגם פיוט של ראש השנה יום ראשון, שהקדוש ברוך הוא החליף רחל ולאה. בתוך לאה היה יוסף, בתוך רחל היה דינה. והקדוש ברוך הוא, ייפס, החליפו בריא. עכשיו, מה קובע? אם מה שקובע זה הלידה, בסדר. היא נולדה ללאה, הוא נולד לרחל. אבל מי שמה שקובע זה רגע יצירה, זה לא עוזר שהקדוש ברוך הוא עושה העברה. הבן של לאה הוא הבן של לאה. ילדה שסיבחה בזקנה, אני משתיל, ילדה בעץ. מה הדין הפירות? כמו הענף, מה שנקרא ילדה, או כמו עץ? נפקמינה. אני לא יודע מה, אורלה, ולא באורלה, או לא באורלה, כן באורלה. מה הדין? הרבה משתילים. משתילים לימון מתוק בלימון גס. מה שאנחנו אוכלים זה לימון מתוק. לימון גס אי אפשר לאכול. אז אתה תיטה לימון מתוק. הוא עדין, הוא לא יכול, מכריז כמעמד. לימון גס הוא חזק. לימון גס, מרכיבים לימון מתוק. מה הדין שלו? הדין כמו הגזע. אם כן, אתה רואה שמה שקובע זה הפונדקאית, העץ, הוא פונדקאי. ובכלל, מה זה ביצית? שום דבר, כלום, וזה, מיקרוסקופ. בזכות הבטן, הרחם שלהם, גדל ונעשה תינוק. אם כן, זאת שישי בהיריון, שהיא האם האמיתית. הצד השווה של כל ההוכחות האלה, שאפשר להתווכח איתם. לכן יש אצל רבותינו הפוסקים ארבע שיטות. מי האם? הפונדקאית, התורמת, שתיהן. אמנם יש פתגם, אמא יש רק אחת. טוב, אמא יש רק שתיים. אני זוכר את הבדיחה. האמא אומרת לילד, בבקשה, תביא לי שתי עגבניות מהמקרר. הוא רואה, יש רק עגבנייה אחת. אמא, יש רק אחת. אבל זה לא התוכן. יש לו שתי אמאות. אמא תורמת, אמא פונדקאית. שיטה רביעית, אין לו אף אמא. כי זאת היא לא הייתה בהיריון. זה אמא זה, באישי. וזאת, היא לא יצרה וזה, את הביצית. זה אמא. ארבע שיטות. גם עם שיטות ביניים, לפני 40 יום, אחרי 40 יום. אז יש פוסקים ככה, יש פוסקים ככה, יש פוסקים שזה ספק, ואי אפשר להכריע. ולכן, יש גם, שכחנו לומר,
הרגש. הרגש פוסק שזה הפונדקאית. היא הייתה בהיריון, במיוחד במקרה שלנו. כשיש פונדקאית, יש הסכם. ואף על פי כן, הרבה פעמים הפונדקאית, קשה לה מאוד להיפרד. היא התאהבה בו, אבל יש הסכם חתום. לכן, אבל היא חוזרת בה, משפט. היא לא זוכה, חוץ מקרים יוצא דופן. מיוחד מקרה שלנו. הריון זה קשה, לידה זה קשה, וגם הטיפול של הפריית ביצית וכו' וכו', זה גם קשה. עכשיו אומרים לה, תביא. אגב, במקרה שלנו לא יודעים מי התורמת. לא יודעים. יש זוג שאמר, זה אנחנו, וזה לא הם. תבדוק. מה תבדוק? תבדוק את ה-DNA של הילדה שנולדה, תינוקת, עם כל ה-DNA'ים של כל התורמים באותו בית חולים ב-20 שנים האחרונות. כן, שכוח. כי הרי ביצית, אישה היא מפרה כמה ביצים. כי זה תהליך. שומרים. ביצה, ביצית אחת, הולך, מזל טוב, לא הולך, שנייה, שלישית. אז יש ביציות רזרביות שם. מותר להשתמש, אסור להשתמש, מותר לגנוב, אסור לגנוב. זה לא הנושא שלנו. אבל יכול להיות. נתחיל לבדוק את כולם, זה בלתי אפשרי. אלא אם כן, אחד יטען, התינוקת הזאת היא שלי. איך אתה יודע? היא דומה לי. טוב, אז יצטרכו לבדוק. אם כן, אמרנו, הגורם הרגשי הוא בצד האם, הפונדקאית. מה שלוקחים פונדקאיות, לא זוכר מאיפה, מהעולם השלישי, מה? מנפאל. איזה מסכנות האנשים האלה. הורסים להם את הבריאות, וזה הריון, וזה... אבל אין להם מה לאכול, אין להם מה לאכול. זה מאוד אכזרי, הדבר הזה. יש גם אמהות, עם ילדים. הן שמחות. יש לה ילדים, הוא רוצה לתרום. לתרום, זאת אומרת להיות פונדקאית. צדיקה. יש מחלוקת אם אישה נשואה יכולה להיות, יש מחלוקת אם גויה יכולה להיות. פונדקאית, אותו רמת, הכל מלא מחלוקות. אחד. בוגר מהישיבה, אומר, יש לנו ילד אחד, לחברה של אשתי אין ילדים, היא מוכנה להיות פונדקאית. אמר לי, רגע. אחר כך, עוד לא. אידיאליסטים. כיוון שכן, צריך להחמיר לכאן ולכאן. אסור לו להתחתן עם אחות מצד האם הזאת, מצד האם הזאת. גיור, מספק גיור. גיור לחומרה. עשיתי כמה. תורמת גויה, לאמא יהודיה, ביצית של גויה, נולד תינוק. אומרת האימא, הוא יהודי או גוי? את הפונדקאית. היא התורמת. גיור לחומרה. איך עושים גיור לחומרה? לוקח דקה. האימא נכנסת למקווה, כמובן עם כל הבגדים, עם התינוק, כלום, גמר. לא שואלים, אתה מוכן לקיים מצוות?
אמנם, בגיל 13, או בת 12, הוא יכול למען. אבל במקרה כזה לא, לא. כי זה לחומרה. אמנם, לא מגיירים ילד להורים לא דתיים, כי הרי הוא יהיה גוי. במקרה כזה לא צריך. כי זה גיור לחומרה. אבל ברית מילה, בשבת. כי גר, תינוק שהתגייר, לא עושים ברית מילה בשבת. אבל פה כן, כי זה לא חומרה. אביו, כהן, הוא כהן? אם זאת האמא הגויה, הוא לא כהן. אגב, אדמו"ר מסאטמר אמר, פונדקאות וכולו, זה זנות, זה אסור אשת איש. לא שמכניסים איזה משהו, חלקו עליו. דבר אחד ברור, יש מחלוקת מי האמא, אבל אין מחלוקת מי האבא. מה זה משנה? האבא זה ברור שזה מי שנתן את הזרע. האבא אין לו זרע, האמא, מישהו זר, הולכים לבנק הזרע, שמים זרע, מי שנתן את בנק הזרע הוא האבא. כבר כתוב בגמרא, איברה באם אמבטי. הוא הלך לאמבטיה, יצא ממנו זרע, אישה טבלה, איברה באם אמבטי. הוא האבא, והבן חייב לכבד אותו בכל. או, לא שתישן אישה על סדין שישן עליה איש, כי אולי יצא ממנו זרע, מי תיכנס להיריון? אבל הוא האבא. זה, אבל זה אין ספק, שאבא שתורם, הוא האבא. יש רווקות, המציאו. לא מוסדות שידור. אז מקבלות תרומת זרע. ובהיריון, רווקה. שאלו אותי, זה מותר? לא. פוסקים אמרו, זה אסור. אמרו, למה? איפה כתוב? אתה יוצר יתום, נו. יתום זה עצוב מאוד, אבל זה קורה. אבא נהרג, יתום. או ההורים התגרשו, נו. אבל פה אתה יוצר יתום. אז הוא אומר לי, אז זה לא בעיה הלכתית, זה רק בעיה מוסרית. כי על פי ההלכה מותר להיות לא מוסרי. מה זה, מה אתה אומר? לכן זה ברור שאבא הוא אבא. יש רווקות, איך תעשו להיריון, ילדו ילד, הילד חוזר מהגן בוכה. למה אתה בוכה? הילדים בגן אמרו לי, אין לך, האבא, יש ילד כזה, מתעורר כל לילה, בוכה, אבא, אבא, אבא. יש ילד כזה, שאל את האימא, איפה אבא שלי? סטודנט לרפואה, תרם. הילדה הולכת לאוניברסיטה, כל סטודנט שיוצא, היא אומרת לו, אתה אבא שלי? זה נורא. אבל לגבי האבא, אין ויכוח. כלומר, במקרה שלנו, אם נמצאו את הזוג שזה הילד שלהם, אתה יכול להתווכח על האימא, אבל על האבא אתה לא יכול להתווכח. זה ברור שזה הוא. כן. מה אתה מתווכח? אתה התחתנת עם אשתך ויש לך ילדים. טוב, הוא דואג לאחרים, כן. Yeah.
אתה אומר, במקרה הזה, לא יודעים. אז היא אסורה, או הוא, לא משנה, מספק כל הגברים בעולם. יש בעיה כזאת. לא יתחתן אדם עם אישה בעיר הזאת, ובאישה אחרת עם עיר אחרת. הוא עושה עסקים פה חצי שנה, פה חצי שנה, אישה פה, אישה שם. אולי ילדים יתחתנו. אסור. אז אולי גם פה. אבל הדבר הזה נאמר בכל תרומת זרע. אלא אם כן יהיה רישום מדויק. והרבנים תמיד תבעו רישום מדויק, מדויק. אבל פה אין רישום, כי לא יודעים מי זה. אז צריך, הולכים אחרי הרוב. הרוב זה לא זה. כן, מי עוד רצה לשאול שאלה? מה ההוכחה ש... זה אחת מההוכחות. אם האב הולכים על פי התורם, אז גם האמא הולכים על פי התורם. זה אחת מההוכחות של הפוסקים, שזה התורם, נכון? כי בזה אין ויכוח. ומה יהיה אם האמא היא לא יכולה לגדל תינוק? לוקחים ביצית, מופרית, ושמים באינקומבטור. יכול להיות. יש לפעמים אינקומבטור, כשנולד טרם זמן, פג. אבל פה מהרגע הראשון. אז מי האמא? למאן דאמר הפונדקאית. האינקובטור. זה כבר טירוף, הדבר הזה. אחד כתב ספר, לפני המון שנים, אולי 100 שנה, אלדוס הקסלי, Brave New World, עולם אמיץ חדש. כל הילדים נולדים מאינקובטור. זה פרקטי, נוח, מטורף על כל הראש. הוא חשב שככה זה יהיה. ברוך השם, זה לא ככה, אני מקווה שלא יהיה. כן, מי עוד רצה לשאול שאלה? אותו דבר, אותו דבר. אבל, זה נושא אחר. זאת אומרת, אם הפונדקאית זה הראשון, יש פטר רחם. הוא פתר את הרחם שלה. אבל אם לא, יש כבר ילד, לא צריך פדיון הבן. לכאורה, זה ככה. אגב, תרומת זרע מצאנו מקור. עברה באמבטי. ותרומת ביצית מצאנו. בגמרא, יש לו שתי פרות, פרה אחת צריכה ללדת. יש לה קשיים, אז הוא מצמיד את שתי הפרות, הפרה יולדת, וזה נכנס לשנייה. אחר כך השנייה יולדת. יש לו דין בכור או לא? השאלה, מי האימא? זאת שהיא בהיריון, או זאת שילדה, קושיה. אין דבר כזה במציאות. מה אתה מבלבל לי במוח אם יש במציאות, לא במציאות? הגמרא היא לא מתעסקת במציאות או לא. אדם שואל שאלה עקרונית, תענה לו, אל תגיד לו זה לא במציאות, זה לא במציאות. זה לא חשוב. סירונית, בת ים. חצי דג, חצי בן אדם. החצי דג כשר, עם סנפירים וקסקסת. אבל אין דבר כזה, סירונית. זה לא הנושא. אנחנו שואלים אותך מה הלכה, תענה. יום אחד הייתי אצל הרב
הייתי הולך כל שבוע אצל הרב אריאלי, גאון גדול, עיניים למשפט, שאותו שאלות הלכתיות, הן רשומות בספר שנקרא, שכחתי, שלי, בניין אריאל. אמרתי לו, האם מותר וקום, קלק, לשים על הקיר בשבת? מבינים מה זה? או זה בונה. עוברת הרבנית, אמרת, בשביל מה אתה צריך את הדבר הזה? אמרתי, לתלות מגבת. תתלה מגבת במקום אחר. אומר לה הרב, את מוכנה לעזוב אותו? הוא שואל על החיילה הלכתית, אני עונה לו. אחר כך, את רוצה לתת לו עצות? ותתני לו עצות. אז שואלים שאלה, צריך לענות. חצי עכבר, חצי עפר, אין דבר כזה. האם מותר לעבור מעל בית קברות עם מגדל הפורח באוויר? אבל זה לא קיים. אל תדאג. כל השאלות האלה שנראו מוזרות, בסוף הנה גילו. הרמב"ם כותב שם בפרקים, אל תלך על פי הדמיון. לדמיין שיש קרדוק, איך הוא אומר? ספינת ברזל. עפה באוויר. אבל עכשיו יש ספינת ברזל עפה באוויר. אז ברמב״ם לעם כתבו בלי מנוע. זה לא נכון, יש גם ספינת ברזל עפה באוויר. הרמב״ם מביא דוגמאות של אותה תקופה. לכן יש דברים בגמרא שנראים, זה נקרא יחיד תמצא. יש שאלה, תענה. בין שזה מציאותי, בין שזה לא מציאותי. ולפעמים בסוף מתגלה שיש בזה מציאות. טוב, עד כאן כל הוויכוח הזה. האם בכלל סומכים על בדיקת DNA? הרי לא ניתנה התורה לבעלי מיקרוסקופ וטלסקופ. אבל פה אני לא צריך, כי האבא התגרש, ויש ילד. הוא אומר, הילד הזה לא דומה לי. אולי אשתי זינתה. בדיקת DNA, זה לא הילד שלו. שיהיה בריא. אבל אם הילד ממזר או לא ממזר. זה הרבה שנים כתבתי על זה שהוא הלכתית, הוא לא ממזר. אחד מהנימוקים שאי אפשר לפסוק על פי בדיקת DNA, אי אפשר. צריך עדי ראייה, לא עדי ידיעה. ועוד כמה נימוקים, ואולי הוא גוי. היא סינתה עם גוי. ומגוי הילד לא ממזר. אשר זרמת סוסים זרמתם. אבל פה אני לא צריך DNA, פה רואים, דומה, לא דומה. איך זה הבדיחה? אחד עושה טובה לשכן. מטייל לו עם התינוק של השכן ברחוב. אחד רואה, איזה יופי התינוק הזה, איך הוא דומה לך לאבא שלו. טעות של נימוס. זה לא נכון, הוא לא דומה, אבל ככה תמיד לשמח את האבא, אומרים איך הוא דומה, אבל במקרה הזה היה עדיף שישתוק. טוב. א', אמרנו אולי זה גוי. אמרנו אולי, לא. צריך עדי ראייה, לא עדי ידיעה. כמו בדיני נפשות. לא מספיק צילומים, עניינים, דברים. ראו. ויש עוד נימוקים. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם. יש עוד שאלה, שאלה אחרונה. זה מחר. ונפשות, בכל הדעות צריך עדי ראייה. ראה חברו, ראה צחר בן אדם עם חרב, נכנס לבית,
רואה אותו מת, והוא עם החרב ביד שוטט בדם. זה לא הוכחה. אתה לא ראית. עכשיו לגבי עריות, זה מחלוקת. אישה זינתה. יש עדים שראו, או אין עדים. לא חייבים לראות בדיוק. רואים דבר שברור שזה מה שקרה. זה לא הולך. וזה הרבה פעמים דברים כאלה. אם לאסור או לא לאסור. לצערנו. טוב, מספיק להיום. עושים ככה.